צריכה להיות, צריך להיות הבדל בכוונה בין התבטאות לרב לבין כבוד אב וכבוד האב. מה נשאר בעצם מהכבוד לאב, שבמידה ויש חילוקי דעות ויש דעה של רב שהיא אחרת, אפילו אם זה במסגרת תורה ומצוות? כשהרבי מקרוצק הלך לחסידות, הלך לחוזה מלובלין, אז אביו נירש כולו ואמר לו, אני מצווה עליך במצוות כיבוד אב ואם, כי הוא יודע שהבן שלו מקפיד מאוד על הלכה, אני מצווה עליך לחזור ולעזוב את המקום. אמר לו הרבי מקרוצק, כתוב, זה אלי וענבהו. אחר כך כתוב, אלוקי אבי וארום ממנו. קודם זה אלי וענבהו. דהיינו, קודם כבוד, וגם על פי ההלכה, כבוד הרב קודם לכבוד האב. למה? כי הרב מבטא רוחניות, והאב מבטא נקודה גשמית. והשאלה הבסיסית היא, מה מכבדים יותר? את הנקודה הגשמית או את הנקודה הרוחנית? ואדם ודאי צריך להעדיף את הנקודה הרוחנית מאשר את הנקודה הגשמית. אותו דבר, אח וחבר. את מי להעדיף יותר? את האח או את החבר? התשובה, צריכים להעדיף את החבר יותר מהאח. מבחינה מעשית, קשה מאוד לוותר או להעדיף את החבר יותר מאשר את האח. כי אנחנו רואים שבאופן טבעי, האדם חוזר תמיד להיות בקשר עם האח, עם האבא, כי זה קשרים טבעיים. אבל צריך לדעת מה האמת בחיים. זו האמת. זה שיש לנו את הקשרים האלה באופן אוטומטי, זה לא אומר שהם יותר נכונים. שואל הרי הקדוש בשער הגלגולים, האם צריכים לעבוד, נשמת אדם הראשון מתחלקת לניצוצות ניצוצות, ומסודרים בקבוצות קבוצות הניצוצות, בתרי"ג ניצוצות בכל מחלקה כזאת. בכל מחלקה כזאת יש ביניהם קשר, קשר נפשי בעולם הזה. שואל, האם אב ובן, או אב ובת, או אחים, הם מאותו שורש, מאותו קבוצה? מה, לא בהכרח. טוב שהם יהיו באותה קבוצה, אבל זה בכלל לא מכריח. לכן מאוד יכול להיות שבן לא יהיה בקשר כזה עם האב שלו. צריך לנסות שכן יהיו בקשר, גם רוחני. יחד עם זאת, אחרי כל מה שאני אומר, חייב לסייג את זה. אף אחד לא יכול לבוא ולומר, אם כך, רק הרוחניות חשובה לי, ואני מוותר על מצוות כיבוד אב, ואני יכול לא לכבד את אב, כי אני מכבד את הרב שלי. כשאבא נכנס הביתה, אתה צריך לעמוד, ואתה צריך לכבד את אביך, ולשמוע בקולו. גם לאב הגשמי, כל שכן לרב, רק אם יש מחלוקת ביניהם, ואתה לא יודע מה להחליט, אז כבוד הרב קודם. עד כדי שאם יש רב ואבא שלו הופך להיות תלמיד שלו, אז אם הרב נכנס לחדר, האם אבא צריך לעמוד או שהוא לא צריך לעמוד? אז כפי שאמרנו, כבוד הרב גדול, כבוד הרוחניות גדול מכבוד הגשמיות. וזה הבסיס לכל ההבחנות האלה, לאו דווקא לנקודה בין רב לאבא. הרבה מחלוקות יש כשיש בעלי תשובה, שרוצים שהרב יהיה הסנדק, ופתאום בא האבא, ואיך יכול להיות שלא נותנים לאבא להיות סנדק? הרי ככה זה במשפחה מדורי דורות, שאבא הוא הסנדק. ואז נהיית מחלוקת גדולה. אתה מעדיף את הרב שלך, הוא גידל אותך, הוא עשה בשבילך, הוא נתן לך לאכול לחם. וזה לא טענות לגמרי משוללות הרגשת אמת. יש בין המינה הרגשת אמת. אבל מי שמבין את הדרך הרוחנית, אני חייב להבין ש... כמו שעשה אברהם אבינו, ואמר לו, לך לך מארצך וממולדך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. צריכים ללכת לרצון הזה שהוא רצון רוחני. זה קשה, זה לא פשוט, לא צריך לעשות את זה בהתנגדויות גדולות, צריך לעשות את זה בשכל, בטוב טעם,
כמה שפחות, כמה שפחות, לא לגרום לסכסוכים, כי גם השלום הוא ערך גדול מאוד ביהדות. וצריכים לעשות את כל הדברים האלה בדרכי נועם, עד כמה שאפשר.